כאן זה היום אנחנו הולכים להראות לכם אפליקציה שתצאו אותם. יש לי מלא משחקים, אני לא עכשיו יכול לעבור כל פעם. אז יש לי אפליקציה שיכולה פשוט להתחבר לכם כל משחקים שיש, אפילו לא משחקים למה? זה יכול להיות כמה מאוד משהו. רגע, אני חייב כנס לאפליקציה. אם לא הדרך, הנה סבבית, תראו. אני יודעת שיש לנו פה. גם יש לנו, כמו שאתם רואים, יש לנו לוח שנה. אתם רואים, וגם יש לנו מפית העולם, וגם יש לנו צועד אלה. וגם, מי שאתם הולכים לפה, יש לנו פה את כל המשחקים. וזה גם בנוח. יותר נוח. וגם, אם שלא ידעתם, אני אלך אחריו, ואני לוחץ, ארוך, ואז אחרי זה, אני צבעים, יש לי פה צבעים, שפה אני יכול, מה שאני רוצה, כמו אדום, ופה גם יש לנו את זה. שזה כאן וגם זה פה. גוגל שראיתי שם. וזה לא. איך קוראים לזה? לא היה. זה לא, זה רק זה משחק. אתם יודעים את זה פשוט. ואז פה יש לנו את כל הדברים. יוטיוב, ויש לי עוד יוטיוב. לא, יש לי יוטיוב. ומה אתם רוצים שאני אראה לכם בסרטון הבא? וגם היום אנחנו הולכים לשחק. אני לא יודע מה לשחק. פשוט מה זה? לא קרה, רואים את הכרטיס, הדברים מחדים שם. כמו שאתם רואים, אני הולך, יש לי פה גם את הזה, אני הולך מה? חשמליה, מחשבן, לא פשוט, לא זה, וגם יש לנו פה את כל המשחקים מיינקראפט שהוא עלה לי בכסף, מבטיח לכם, לא בהפלמו, רוצים לראות אפילו. הנה, תראו, זה נכנסים לפה קניית שקית. זהו. זה מפחיד. כן. תראו. יהיה לכם בפה. תראו. הנה, ואז אני אגיד. תראו מיינקראפט. חינם, זה לא בהפלמות, זה לא שום דבר. חינמי בטירופי. סתם לא חינם. עולה כסף. קצת מודים. עיר פריים. הנה המון קסמן כפתקרות בפירינה. כן, יש לנו מיינקראפט 20 כאילו מיינקראפט בוקס פוקט סתם וואדה פיקה בולי ספיידרמן. מה זה ספיידרמן? תראה מה זה עמוד הזה בכלל.
או הכלב בחיים שלך. רובלוקס, הבנתם? אפילו לכולו אפילו מגיע. הוא עם התנוק. טרוט, סתם מפריע. לשים לו את זה ואני עוד לא מוריד את המוח הזה. שאני לא יוצא עכשיו מוד. כאילו כחול עם מסיכה. מיינקראפט קורונה. מיינקראפט קורונה ראש השנה עוד פעם. תראו, זה מאוד מגניב. עוד פעם שלנו. שלבים, בכל זה שלבים. בואו ניכנס למשחק. נוריד את המשחק. תחכו שתהיה גם לנחות משחקים. למטה. טוב, אבל תודה של זה, כן, נם. מה קרה אפל? עכשיו הם אוכלים מתקים שעות רבות. כשאתם יודעים, בואו נראה שיש לנו משהו מיוחד. בואו נראה מה זה המצלמה הזאת. טוב, זה מה שהיה. בוא נהיה פה, כי אז זה לא בצד. מה, איך זה נפיל את הקש המיוחד? הגיע ל100 שניות. מתקין. What the fuck? יאללה, פתוח ככה. תראו את המיינקראפט. הנה שלי. בוא נראה שלי התקיס שלי. וזהו עכשיו. אז וואלה פיק. טוב זה. אפה. ב10 דקות לסרטון הזה סתם פסח זה כל שנייה נותן לי דגון הפנינג פשוט בוא נעשה את זה וואלה אז בואו ניכנס לזה פרוץ ניכנס לזה כמו שעות מה? שם יש לי פה איך אני אבל יצא מפה? אבל איך אני יצא מפה? אבל איך אתה תצא מפה? גלגל לקום על רציה טוב זה vaya por el para tiene
תחתום זה יותר יישובים ערביים, נכון? כן. משמש וחומרים. יכול להתלבש. לא, אני לא מרשה להכניס את זה לבפנים, לא, זה מנופלח גם. גליל תחתון זה כאילו נהריה, שלומי. עוד מעט. כן. אי אפשר לאכול עם זה, לא אוכלים עם זה, זה לא כפית. זה לא כפית. אתה יכול לאכול עם זה, זה כפית. זה כפית תמיד. זה גליל תחתון? טוב. לא נראה לי, כן? לא, אמרתי. לא, אני חושב אני יודע שזה טוב. אחת של הכוס. זה 12 דקות. סתם לא 12 דקות. זה הולך להיות. זה נתקן? אל תדאגו. אני לא שומע מה אתה אומר. מה הוא אוכל? מה אדם? רוצה? שמנת חמוצה. שמנת חמוצה. זה חמוץ. זה? לא, באמת הוא בטוח מה? שמנת חמוצה. איך אפשר להגיד? אני חושב שהוא אוהב רוצה? זה חמוץ שירה. את תמיד ביס ואתה תגידי שאת לא. תמיד. פשוט אני לא יודע מה קרה. 20 דקות, טורו. פי, לחצנו כזה. בוא, אז פה. זה? דפיק. בארבעה חדרים מאוד קשה. ממש, אין כלום. אין כלום. יש יותר... מעל 4 אין כלום. אני כאילו צריך לפחות 4 וחצי. תודה. איפה איפה הפשטה? יש פה ביקוש מטורף, ומי שבונה או וילות יותר גדולות, או יחידות, ואז הוא נורא קטן. זה 2 חדרים, 3 משהו חדרים. כזה, כן. מה, בקיץ מה? זה ממש כזה? לא, אנחנו רק צריכים לבוא לאוטו. הנה, אמא עושה. בואו נצטרך לך בינתיים. אני רוצה שמה שהוא אוכל שמנת חמוצה. יהיה מעניין. מי זה קצת ולטוב, זה בכוס קטנה. לא לעשות... תמידות שנייה, קמריות שנייה, אפתית. יאללה. שקו ליפו, הנה אתה מכיר? הנה, פה זה. אותה אפליקציה הזאת. דווקא האפליקציה הזאת טוב. בוא נוריד אותה. חכו שניות. לא, אף פעם לא את זה. זה חוץ מהאפליקציה הזאת. נוריד וחצי יש לשתיים כיפה. אני לא... 17, 16, 15, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50, 51, 50, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106,
9. ברור. בגלל שגם מירב לא מחוסנת, נה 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 נה. סתם שמור. כל הקורונה היא סתם להנשים אותה לחזור. המון גס. המון גס. יש לי את המון גס. המון גס. תראי. ובצד שני היא גם לא רוצה להתפטר. היא מרוויחה 8,000 שקל על פעמיים בשבוע שעתיים. היא מרצה כאילו קצת קומרים. בסדר, תחכה שזה יהיה מוכן. אבל אנחנו, אמא ואבא מפלילים. לך תשב שם, תראה את זה, וזה יהיה מוכן. טוב? יאללה, סע. אבל זה פחות לך תשב שם, לך תהיה מוכן. פחות. הסושי זה הרבה יותר טוב. באמת. עכשיו חביבותיי, זה תלוי מה אני חותך. יש לי שיכורות. מחשבים. סכין גבינות, חלב באמצע, מה נראה את זה? פליז. יומנה. פליז יומנה. בדבינה. מצד שני זה לעבור את השתי מסגרות בשנה. איך אני לא רוצה מקלדת אולי? מקלדת. אופה. סדר דקות יותר מהירדון הרגיל שעשיתי. שיש סרטון מיוחד אחד כי היום אין מצב לא תלוי איפה, תראי, אנחנו כבר כאילו ססנו במסגרות, זה קצת שונה, כאילו, אנחנו יותר מנסים להגדיל את עצמנו. אתם למשל, אתם לא דיברתם בעצמכם, עכשיו אתם בוחרים פעם ראשונה. אנחנו צריכים 4 חדרים, לא יותר. לא מפקד אתה מנהל אז זה או שזה מפלצות כאלה שבונים לך, אתה יודעת, 200 מטר מרובע פירוש, או שיש יחידות דיור קטנות. ואז הבעיה, זה טוב. לא, גם זה 70 מטר, אבל זה... כן, אבל זה 4 חדרים, אז זה גבול משהו. פחות... 9 אני פחות על זה, יותר על הסכום. אחד אתה יכול למצוא את המחירים 5,000 שקל. אבל עדיין בכלל מיעדים זה לא פשוט לחפש, כי אתה תמיד לבוא בבית וגנים, אבל צריך לחשוב גם על גנים עכשיו וגם אמרתי כאילו שפלי שלא יהיה דווי מה עוד? הנה, מי עושה? מה עוד דקה?
והתחלתי לי שזה הרבה יותר שקט. אז יאללה ביי, פוק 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 פוק, יש לי כבר את הפוק פוק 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 פוק. רגע, שכחתי משהו להגיד לכם, שיהיה לי 300 צפיות, אני הולך להוציא שיר חדש לחוץ. נראה לי ממש קרוב. תצפו וזהו, אז יאללה ביי.